אחת תביני, למה יש פה בניין? הרי יכול בכל רגע להיות אינסוף אפשרויות. למה יש פה עכשיו בניין? אז איך מישהו עכשיו רוצה שיהיה פה בניין? מישהו עכשיו רוצה שיהיה בניין? מישהו עכשיו רוצה שיהיה בניין? וזה מישהו, מה זה אומר מישהו עכשיו רוצה שיהיה פה בניין? זה אומר שזה לפני שנייה היה כלום, ועכשיו זה נוצר, עכשיו זה נוצר, עכשיו זה נוצר. אז אני אלוהים שיוצרת, אני אלוהים שיוצרת, אני אלוהים שיוצרת. מבינה? את הכל משום דבר. אני יכולה כאן לראות עוד פעם לא להיות. לא, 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 באופן חלקי, אני לא חושב שאת מבינה הכל. באופן חלקי מה הבנת? שאני כאילו מקובעת בראייה שלי, אני חושבת שהכל... מה שאני רואה, בחוויה שלך, לא, אתה צריך לדייק פה. את לא מקובעת בראייה, אני לא אומר לך תראי פה משהו אחר. בחוויה. אבל תביני, ההבנה שלך היא מצומצמת. את חושבת שאם כל פעם שפותחים ברז מים יוצא מים, זאת אומרת שאם אני אפתח יצא מים. איך, על סמך, מה החלטת את זה? זה נקרא שקר. תביני, שאני אומר לא לשקר זה שקר, להגיד. יש פה עכשיו מים, כי תמיד יש פה מים, זה שקר. כי זה לא נכון, אז מה אם תמיד יש פה מים? זה מחייב שיהיה פה מים גם עכשיו? לא. זה נקרא לשקר. אם אתה משקר, אם אתה רואה בניין, ואתה אומר, יש פה בניין, כי אתמול היה פה בניין, או שאתה מספיק טיפש, אתה אפילו לא שואל למה יש פה בניין. אז אתה אומר, ברור, זה מאתמול. אתה כל כך טיפש, אתה חושב, מה, אין פה שאלה, זה מאתמול. אז אתה משקר, אז אתה מת, אתה חי בעולם של מת. אבל אם אתה אומר, רגע, אז מה אני אומר פה אתמול בניין? אבל יש אין סוף אפשרויות. עכשיו, יש את הנושא, עכשיו זה עניין של התבוננות. יש את הסיפור של המדענים עם הסופר פוזיציה שלהם. מכירת את זה, דיברנו על זה פעם. שהכל נמצא באין סוף מקומות, ובכל פעם שאת מסתכלת זה במקום אחד. אני לא רוצה לסמוך עליהם, כי אני, מה שאני אומר, זה אפשר להבין את זה גם בלעדיהם. אבל אני אומר לה בשביל ההמחשה. וכמו שתחשבי, נגיד שעכשיו, אם נגיד תסתכלי אחורה, תראי משהו, אבל תחשבי שלפני שהסתכלת לשם, היה שם הכל. היה שם ספארי שלם, ואף שהסתכלת, נהיה שם משהו. אבל אתה צריך דמיון בשביל זה, לא? אבל אני, לא. כן, צריך קצת דמיון. כאילו, צריכה לדמיין, לא, אבל השאלה מה האמת? זה לא מורכב לך, זה מורכב, ואת מבינה את זה, רק לא, את לא, רק לא חווה את זה ביום-יום. נכון? לא חווה, אני מבינה את זה. אבל זה לא מורכב לדמיין את זה, מה? זה כמו הפרקנטים שדיברת. אבל זה לא מורכב לדמיין את זה, כאילו זה לא דמיון בדיוני. אני אתן לך דוגמה יפה, אוקיי? יש נגיד סרט שנקרא צעצוע של סיפור. Toys Story. מה זה בסרט שם? זה סרט שכאילו מראה לך שהצעצועים, ברגע שהילד יוצא מהחדר, פתאום הצעצועים מתחילים לחיות, מדברים ביניהם, עושים דברים, פעולות וזה, ואיך שהילד חוזר לחדר, הם פתאום חוזרים, הנה רק צעצוע. יש עוד משהו יפה, סתם שאני רואה נגיד, זה נקרא Show in the Sheep. מה זה Show in the Sheep? משהו על, על כבשים. שהם כאילו יש להם עולם שלם, והם שומעות מוזיקה, ועושות ספורט והכל וזה, אבל איך שהבעל הבית שלהם בא, הם ישר הופכות להיות כבשים. מה שאני בא להגיד, שהעולם הוא מת רק בחוויה שלך. כן. אבל זה, אבל יש פה אין סוף דברים. עכשיו, אם את רוצה להישאר בקיבעון הקטן, אז את נשארת שם. אבל אם את אומרת, לא, אני רוצה להביא. עכשיו, את אומרת, איך אני אתחבר? את שואלת, איך אני יכולה להתחבר לחוויה שזה בכל רגע אחד חדש? על ידי שאת אומרת, אני חייבת להבין מה האמת. עכשיו, עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, זה אמת מאוד גדולה, בסדר? אבל יש אמיתות יותר קטנות, בכל דבר וקטן, שאת לא משקרת את עצמך אפילו קצת. אם לא תשקרי את עצמך אפילו קצת בשום דבר, את בסוף לא תשקרי את עצמך עד כדי כך שכשתראי קיר, את לא תשקרי שזה המשך של הקודם. מה הבנת? תסבירי. שאם אני אוכח אמיתי, שאם אני אראה קיר, אני אראה שהוא מתחדש, שהוא חדש. כן, אבל לא, אמרתי משהו אחר, אמרתי, אם את לא תשקרי את עצמך בשום דבר, אף פעם, את צריכה למצוא במה אני משקר את עצמי. נגיד שאני אומרת שאני מאושרת ולא מספיק מאושרת, שאני בנגע... לא שאני מאושרת, אני יודעת שהחיים שלי עם הרמונים, זאת אומרת, אין לי בעיות חיצוניות, נגיד ככה. באופן יחסי לאחרים, כן. אבל באופן יחסי לעצמך. עכשיו, זה לא משנה, מה שאני בא לומר, זה שאם את רוצה... את
אמרת, אני נמצאת בבאר, אני רוצה לחוות אוקיינוס, נכון? כן. עכשיו תסתכלי, מה זה האוקיינוס? האוקיינוס זה לא מקום, כי גם אם אני אשים אותך בחלל החיצון ותראי כוכבים, אחרי יומיים זה שעמם לך. אנחנו רוצים לשנות את החוויה של הקיר, את החוויה של ה... שכשפותחת הארון שתשני את החוויה, שכשאת מכינה אוכל שתשני, וכל מה שדיברנו עכשיו של ההתחדשות, זה חוויה מאוד קטנה, שתדעי לך. כי אחר כך תקבלי שכל, אתם תביני מלא דברים. כמו על הגזרים, פתאום תביני, עכשיו הבנתי למה זה ככה, עכשיו הבנתי למה זה ככה. אני אתן לך דוגמה ממני, אוקיי? סתם. אתמול נגיד, אם צחצחתי שיניים, ואז פתאום קלטתי שאני לא רוצה לפתוח את הפה כדי שהקצף לא יצא החוצה. אז אני ישר אמרתי, רגע, למה אני לא רוצה לפתוח את הפה? מה זה מרמז? מה המשמעות של התהליך? יש פה תהליך. אם אתה פותח את הפה, המשחת שיניים יוצאת. אם אתה משאיר את הפה סגור, אז המשחת שיניים יוצאת סגור. אז אני מתבונן, רגע, מה זה אומר? למה זה ככה? למה אני צריך להשאיר את הפה סגור? מה המשמעות של הדבר? ואז נגיד, הגעתי לאיזו הבנה שכאילו יש לך כוח מסוים בפה, שכאילו אם תפתח אותו, אז הוא כאילו יתפשט החוצה והוא יתמסמס, ואז אתה לא תוכל להשתמש בו. אתה צריך לשמור אותו על הכוח שלו. זה כאילו סוג של הקבלה ללפני בריאת העולם. אני רוצה לך עוד דוגמה סתם. עכשיו, מה אני בא לספר לך בזה? שבדברים קטנים את פתאום מבינה, הנה נזכרתי שזה אחד. כי כל הבנה מזכירה לך את ה... מזכירה לך את האחדות. כאילו, פעם אחת את צריכה להבין שהכל אחד. מה זה אומר? על ידי שאת שואלת למה יש פה קיר, למה זה וזה וזה, בסוף את מבינה, וואלה, זה באמת עכשיו נוצר, זה בכלל אחד. אוקיי? מה זאת אומרת? אחד, אחד, אחד מוחלט. אני ואלוהים אחד מוחלט. אין פה... בסדר? אחד לגמרי. לא הבנת איך אני מגיעה לזה, מזה שיש קיר? לא, אם את תשאלת לך למה יש פה קיר, למה אני קיימת, את קיימת. עד אז אני יושבת פה, נכון? למה עכשיו את יושבת פה? היי, אני רוצה לסיים לך, אם את תשאלי את עצמך, את בסוף תגלי שעכשיו הכל נוצר, שעכשיו הכל אחד. ואחר כך יבואו לך מלא חוויות חדשות. אני רוצה לך דוגמה, עוד דוגמה קטנה לחוויה. סתם ממני לאחרונה, סתם משהו שתתבונני. נגיד, הייתי, היה אכבר, בסדר? על האכבר של המסך, כן. עכשיו, מה שקרה זה שהאכבר היה מונח על ספר. ו... עכשיו, אם אני מוזיז את האכבר, האכבר זז על המסך. אבל אם אני מוזיז את הספר, אז האכבר זז, נכון? אבל הוא לא זז במסך. כאילו, אם נגיד זה... אוקיי. נגיד זה האכבר, אם אני מוזיז אותו, הוא זז. אבל אם אני מוזיז אותו מלמטה, אז הוא זז בחיצוני, אבל הוא לא זז במסך. אז ניסיתי להבין, רגע, מה זה אומר? אז הבנתי מה זה אומר. הבנתי את אותה מה זה אומר. זה אומר שיש לך כאילו שני מקומות. כאילו, הוא זז... אבל במקום אחר הוא נשאר באותו מקום. זה כאילו עשה לי בחווה... אבל בגלל הגמגרים שלמטה. כן, לא, הוא כאילו, הוא בממד אחד הוא זז. כן. האכבר, בממד אחד הוא זז, אבל בממד אחר הוא לא זז. כאילו, בו זמנית הוא גם זז וגם לא זז. זה כזה לי התנוצצות של הדבר. אמרתי, הנה, יש לך כאילו ריבוי מקומות. הוא גם יש לו מקום ממד מקום אחד, וגם ממד מרחב מקום אחר. מה אני בא להגיד? עכשיו, זה הדברים שיש לך... אין סוף כאלה, וכל דבר יש לו גם מלא משמעות עבורך, אם את מבינה מה זה אומר, שיש מקום בתוך מקום, יש לזה עוד, כל דיבור יש לזה עוד משמעות, עוד פנימיות, עוד פנימיות, עד שתמיד חוזרת לחוויה של האחד. אבל אני עכשיו רוצה, נגיד שעכשיו את יושבת על הכיסא. למה עכשיו את יושבת על הכיסא? כי היא תשב פה קודם, נכון? אבל למה כרגע את יושבת על הכיסא? עכשיו את יכולה גם לא לשבת על הכיסא, נכון? אז למה את יושבת עליו בכל זאת? את מבינה למה את לא מתקדמת? כי את עושה ככה. לא יודעת. לא, מה זה היה הבא הזאת? לא יודעת. אני יכולה להגיד לך מישהו שיב אותי, אבל אני לא יודעת אם זה נכון. אז בואי נברר. בואי נעשה הפסקה ונמשיך, אוקיי? תודה. אז אנחנו המשכנו. עכשיו, איפה את רוצה שנמשיך? אמרת איפה היינו? תגידי איפה את רוצה שנמשיך. איך אני עושה את זה תכלס? לא, כי בהפסקה דיברנו, הנה, התחלנו עם התכלס. עכשיו אני רוצה לתפוס אותך בשקר. ועכשיו בהפסקה חצי שעה דיברנו, דיבורים. את אומר, ואת שמעת מלא דברים איך לעשות את זה בתכלס. אבל את כל כך לא רוצה או מפחדת או מתכחשת שיש לך את הפתרון,
שאת אומרת איך אני עושה את זה בתכלס, זה נגיד נקרא לשקר. להגיד איך אני עושה את זה בתכלס, זה שקר. למה זה שקר? כי נתתי לך 100 דוגמאות איך לעשות את זה. נכון? שאת אומרת איך אני עושה את זה בתכלס, זה כאילו, טוב, תקשיב, לא הבנתי שום דבר, איך אני עושה את זה בתכלס. לא, אבל הסבירו לך איך עושים את זה בתכלס. לדייק במילים. לא לייחס משמעות למשהו שאין לו משמעות. לדוגמה, נכון? הרי דיברנו על זה עכשיו, נכון? אז למה את אומרת איך אני עושה את זה בתכלס? לא, אל תחייכי, זה חיוך שמבוכה, לא, אבל אני רוצה שתביני. זה הסיבה שאת תקועה בבאר, בסדר? כי אנחנו דיברנו מלא דברים מה לעשות, ואת לא אומרת, טוב, הנה, עכשיו אני אעשה, את אומרת איך אני עושה את זה בתכלס. את כאילו אומרת, כאילו, שאת אומרת איך אני עושה את זה בתכלס, את כאילו אומרת, תקשיב, כל מה שדיברת זה סתם, אני לא יודעת איך לעשות עם זה שום דבר. אבל זה לא נכון, כי הוא סבר לך מה לעשות. רגע, זה נכון? כן. אז למה אמרת איך אני עושה את זה בתכלס? א' כל זה לא רשום כאן, כי אני אמורה לחזור על ההרצאה, אני לא כך, כי הדברים יותר... כן, בסדר, עכשיו זה כל מיני דוגמאות, נגיד לגבי המשמעות של ימים מסוימים בשנה, נגיד שאת חושבת שליום אחד יש משמעות יותר מליום אחר וכאלה. עכשיו, או שזה אמת, או שזה שקר. מספיק שיש לך מחשבה אחת על המציאות שהיא לא נכונה, דופק את עצמך. מספיק שאת מרגישה משהו ואת משקרת את עצמך שאת מרגישה משהו אחר, זה גם כן שקר, כל דבר. היי, אז יש, נגיד, בימי הולדת, היה לי חוויה שאני, נגיד, יש איזה ברכה או משהו שאני מקבלת או איזה חסד, אז אני חוויתי... אם הייתי אומר לך שם הולדת שלך בעוד חודשיים, היית חווה בעוד חודשיים. כן, נכון, זה אני גורמת לזה. כן, אבל את באמת חושבת שזה אמיתי. כן, אני חושבת שזה אמיתי. אבל יש מיליון דברים כאלה, את גם חושבת שהיא שורפת, את חושבת שהבטון דרכו לעמוד, את חושבת מלא מחשבות שיגוניות. כן. עכשיו, אז אני רוצה שנתמקד, שאת אמרת איך אני עושה את זה בתכלס, למה אמרת את זה? אין, אני רוצה, אני אסביר לך. זה דוגמה. אבל היו לך דוגמאות. נגיד לדוגמה, הפעולות שלך. נגיד, תלך, בואי נגיד להתמקד במה שפעם על הצמחונות ששאלתי אותך, את זוכרת? אוקיי. שאלתי אותך למה צמחונית, אמרת כי ככה אני רגילה, נכון? בהתחלה התחלתי להיות צמחונית בגלל המדיטציה. לא, אבל את זוכרת, את שמה לראות במה עוברת. את זוכרת שאני ישבתי מולך, שאלתי אותך למה צמחונית, אז אמרת כי ככה אני רגילה. כן, ב-30 שנה יותר. כן, ואז אמרתי לך, אבל זה לא עונה לשאלה, למה עכשיו הצמחונית? את עכשיו בוחרת לא לאכול, את באמת עדיין צמחונית? כן. למה הצמחונית? זה כבר 30 וכמה שנים שאני צמחונית. עכשיו, תראי, אני, בגלל שאני אוהב אותך, אוקיי, אז אני רוצה לעזור לך, להראות לך איך את מטעת עצמך, בסדר? אוקיי. תסתכלי. אני, את עכשיו צמחונית, בסדר? למה את עכשיו צמחונית? כי אני 30 שנה. זה לא עונה לשאלה. זה בדיוק כמו הקיר. למה יש פה קיר? כי הוא כבר 30 שנה פה. בדיוק אותו טעות. למה את צמחונית כעת 30 שנה? האם זה שאת 30 שנה צמחונית, האם זה מחייב אותך להיות צמחונית? לא. נגיד שעכשיו הביאו לך סטייק, נגיד, לאכול, בשר, שניצל, את אוכלי? לא. לא. למה את לא תאכלי אותו כעת 30 שנה לא אוכל שניצל? כי הגוף שלי לא רגיל לזה. אז שנייה. אז את כרגע לא אוכלת בשר, כי כרגע זה לא בריא לך. כן. אז זה לא בגלל שאת, לא צמח... לא בגלל שאת צמחונית 30 שנה. את... את okay. כאילו, את אומרת לעצמך דברים האחרונים, אז את לא צמחונית גם כן. אז את לא צמחונית, את פשוט, זה לא בריא לך לאכול את זה כרגע. נכון. אבל אם זה היה בריא, היית אוכלת? יכול להיות. שימי לב, עוד פעם, היכול להיות הזה, הוא אומר שאת עדיין לא יודעת אם את צמחונית או לא. אני שואל אותך עוד פעם, אם עכשיו זה היה לך בריא לאכול בשר, אין פה יכול להיות. לא, אני לא הייתי אוכל. זה חייב להיות, כן. אני רוצה להסביר לך משהו. זה לא יכול להיות, זה לא אולי, אוקיי? זה חייב להיות, כן, לא, אין פה אפשרות לברוח. זה או שזה קיים, או שזה לא קיים. משהו פה, אין פה, זה אוקיי? עכשיו, שימי לב רק לדפוס חשיבה. אני שואל אותך, אם היה בשר, אם היית אוכלת? עכשיו, אם היית בטוחה שאת לא צמחונית, ושהסיבה היחידה שאת לא אוכלת בשר זה רק כי זה לא בריא לך, אז היית אומרת, אני אוכל. אבל את לא בטוחה. לא, אני אגיד לך למה. רגע, נכון? אבל קודם, לפני שתי דקות אמרת, כן, אני לא צמחונית, אני לא אוכלת רק כי זה לא בריא לי. אז עוד פעם את מתעתעת. אבל יש עוד סיבה. אבל כל לא אמרת את זה קודם. נכון, עכשיו... גם לא חשבת עליה קודם. כי לא אמרת אותה. כן.
כן, אוקיי. את לא במודעות, את לא מודעת לעצמך. את עושה פעולות, ואת בטוחה שאת לא אוכלת בשר, כי זה לא בריא. לך, כרגע. אבל זה לא נכון, יש עוד סיבות. לא, הסיבה היא הראשונה שהתחלתי להיות צמחונית. הנה, לא למה התחלת. למה כרגע, אם יהיה לך שניצל, את לא תאכלי אותו? כי אני חושבת שזה לא טוב לגוף, גם מבחינה רוחנית. אז זה כן נקרא צמחונות, אז זה כן נקרא סוג של צמחונות. כן, לא לאכול בשר, כן, כי הוויברציות של הבשר הן יותר... אז זה לא קשור לבריאות. אבל לא, זה גם קשור לבריאות, כי הגוף שלי הוא קשה... לא, לא, זה לא רק לבריאות, זה לא רק... לא, אכן אמרתי לך שניצל, אוף זה לא קשה. נכון, זה עוד סיבה יש. זה גם הגוף שלי שכבר לא רגיל לאכל בשר. אבל זה הרבה דברים שאת לא יכולה לאכל, את לא אוכלת אותם. נכון. רק בשר. נכון, דברים שאני לא יכולה לאכל, אני לא אוכלת. כן, אז זה לא קשור לצמחונות בכלל. מה זה קשור לצמחונות? לא קשור, גם אני לא אוכל דברים שאני לא אוכל להכן. גם דגים אני לא אוכל. נכון, נכון, למה לא? אז את מבינה שאת מתעתעת בעצמך, תרכזי. את רגילה לא לאכול דגים, לא לאכול בשר. בסדר? זה חוות המציאות שלך, והיא חוזרת על עצמו כל פעם. אני טוען שיש מאחור התהליך שלם. את יודעת למה את באמת לא אוכלת בשר? אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אני אשים לך פה דגים, את לא... ולא אכל. נגיד אתמול שמו לך דגים ולא אכל דוגמה. נגיד. כן. את למה? למה? לא בגלל שאת צמחונית. בגלל שאתמול, את כאלוהים, החלטת שאת לא רוצה, שאת לא רוצה שילד אוכל דגים. זה הסיבה היחידה. כל השאר זה בלבולי מוח. מה הבנת? שיש מישהו שגורם לכך שאני לא יוכל. שאני, שאלוהים גורם לכך שאני לא יוכל. ש? גורם למה שאני אעשה. שמי, שמי? שאני כאלוהים גורמת לכך שאני אעשה דברים או לא אעשה דברים. כגוף, כבן אדם. כן. עכשיו, אני רוצה להביא אותך לחוויה הזאת. אבל איך אני אביא אותך לחוויה שכשאת תסתכלי אחורה על אתמול ותראי את עצמך אם הצלח הדגים לא אוכלת, שאת תביני שזה באמת עד כאלוהים עושית. זה איך אני אביא אותך לחוויה הזאת? לדעת שאני שואל אותך, למה לא אכלת מהדגים? אוקיי? ואם אתה תרצי לי כי אני צמחונית... כי ככה, כי פה, כי שם, אז את מנתקת את עצמך מהתשובה האמיתית. עכשיו, אני לא אומר לך תשקרי, אבל תתרכזי. את נאחזת בתשובות שקריות. ואם אנחנו נחשוף את כל השקרים, בסוף יישאר רק תשובה אחת, שאני כאלוהים רוצה שזה יהיה ככה. אני רוצה לתת לך דוגמה עכשיו, אוקיי? את נגיד עכשיו, נגיד יושבת על כיסא, מה שהתחלנו לפני שעשינו הפסקה. נכון? למה את כרגע יושבת על הכיסא? כי זה מה שאת רוצה כרגע, נכון? אבל למה את כרגע רוצה? עכשיו, אני אשאל פעם, למה את כרגע יושבת על הכיסא? כי זה מה שאני רוצה. אבל למה, אוקיי, עכשיו שאלה. האם זה שאת רוצה את זה, האם זה מחייב אותך לשבת על הכיסא? בעיקרון, כאילו? לא. עכשיו, בוא נעשה דוגמה. עכשיו נגיד שאני אשים פה מצלמה, והיא תצלם אותך על הכיסא, ואני אשאל שאלה, למה היא יושבת על הכיסא? כי זה מה שהיא רוצה. או בוא נגיד נסתכל עלייך מבחוץ, כאילו הוציא החוצה, תסתכלי על עצמך. למה היא יושבת על הכיסא? כי זה מה שהיא רוצה. האם זה ענה לשאלה? למה היא יושבת על הכיסא? למה היא באמת יושבת על הכיסא? לא, למה זה לא ענה לשאלה? זאת אומרת, כן, ענה. למה היא יושבת על הכיסא? כי זה מה שהיא רוצה, אבל זה לא ענה. כי עדיין אנחנו יכולים לשאול, אבל למה היא רוצה? נכון? אז זה לא ענה לשאלה. מה גורם לה כרגע לשבת על הכיסא? הרצון שלה. אבל מה גורם לרצון שלה? אז כל הזמן שאנחנו לא מבינים מה הסיבה הראשונה, אז אנחנו לא באמת מבינים למה יושבת על הכיסא. את הבנת אותי? את חייבת להבין אותי ותנסי ועד שתביני ותסבירי. מה הבנת? כי כל זמן שאני לא יודע מי רוצה לשבת כאן. לא, את עוד פעם בורחת לשם. לא לברוח שלב שלב. את יושבת על כיסא. למה אני יושב? אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה, אוקיי? נגיד שעכשיו יהיה פה באוויר, נגיד אתן לך דוגמה, בסדר? תראה, אם עכשיו אני אשים את זה באוויר, זה ייפול, נכון? נפל. אשים את זה באוויר, זה ייפול, נכון? עכשיו תארי לעצמך שעכשיו זה וזה עומדים באוויר בלי היד שלי. בסדר? עכשיו, נגיד שאין את היד. עכשיו אני אשאל אותך, למה העת נמצא באוויר? אז נגיד שאת תשאלי אותי, למה את נמצא באוויר? זה פלא, איך יכול? נגיד אם לא היה פה יד, פלא. עכשיו תשאלי אותי, למה את נמצאת באוויר? אני אגיד לך, את יודעת למה היא באוויר? כי המחברת מחזיקה אותה. זה ענה לך לשאלה?
אני מחזיק את המחבר. זה ענה לך לשאלה למה עד באוויר? כן. כן? כן? את באמת מבינה למד באוויר? לא. כי המחברת מחזיקה אותה. אבל מי מחזיק את המחברת? זהו. אז זה בעצם לא עונה לשאלה מי... זה כאילו זו אותו שאלה בעצם, זה לא ענה כלום. אוקיי. אני רוצה להבין למה כרגע יש פה עת, כי יש פה מחברת. אבל למה כרגע יש פה מחברת באוויר? נכון? זה אותו דבר. אני כרגע שבת על כיסא, למה אני שבת על כיסא? ככה אני רוצה. אבל זה לא עונה לשאלה, אבל למה ככה? אבל למה כרגע המציאות היא שאת רוצה לשבת על הכיסא? למה זה ככה? ואני רוצה שתמציא לי תשובה לשאלה הזאת. את כרגע יושבת על כיסא כי ככה את רוצה, נכון? למה כרגע את רוצה לשבת על כיסא? כי זה נוח לך, בסדר? נגיד. למה זה נוח לך? כי זה מה שאת רוצה. מה גורם לכך שכרגע תהיה על הספה? מה גורם לכך? כי יש איזה כוח שזה לא בשליטה. אין כנראה. או שיש או שאין, אין כנראה. את רוצה להגיע לחוויה של אלוהים? אלוהים זה לא כנראה. אלוהים לא, יש לי שאלה, אם הייתי שואל את אלוהים, הוא אמר לי כנראה? לא. מה הוא היה אומר? אה? הוא יודע. הוא אומר או שכן או שלא, אין לו, אתה יודע למה? כי ככה, אין לו פה, אתה יודע. יכול להיות ש... לא, לא, הוא אומר לך למה, נכון? את לא, את מפסיקה עם הכנראה, אין כנראה. כנראה שהמהנדסים עשו שהקיר יעמוד. מה זה כנראה? אין כנראה. אני רוצה להבין למה זה עומד. אוקיי? את יושבת על כיסא, למה את יושבת על כיסא? כי ככה אני... למה... מה גורם לך כרגע להיות על הכיסא? את יכולה כרגע לעמוד, נכון? אז למה את לא עומדת? כי את לא רוצה לעמוד. יש משהו שמדביק אותך לכיסא. יש לך רצון לשבת. על מה יוצר את הדבר הזה? עכשיו אני רוצה להסביר לך. את יושבת על הכיסא, שאלה איך את חובה את זה, האם את חובה? זה אני אלוהים, הכל יכול שעושה את הכל. רוצה, רוצה, אני אלוהים, רוצה ש... להיות בתוך גוף גשמי שיושב על כיסא, או שאת חובה, אני יושבת על כיסא. תבינה את ההבדל בחוויה? שניהם יושבים על הכיסא. הסבירי מה, מה הסברתי. שלושבת על כיסא יש שתי חוויות, או אני הגוף יושב. אני המצומצם שאין לי מושג מי אני, מה אני, למה אני יושבת על כיסא, כן. או שאני האלות שרוצה לשבת כאן, בוחרת לשבת כאן. באחד מהצורות שלה. באחד. היא עושה את עצמה לצורה ומלבישה אותה בלבוש של כיסא. ובסוף תביני עוד דברים שהכיסא עצמו זה גם אלוהים וכו' וכו'. בעצמו בלי צמצום. אבל... איך אנחנו מגיעים לחוויה הזאת? את רוצה את החוויה הזאת? את רוצה להרגיש שזה את, שכשמישהו אומר לך אי אפשר, שאת תגידי זה אני גורמת לו להגיד אי אפשר? איך? שאת שואל עצמך, למה אני יושבת על הכיסא? אנחנו נחזור עוד פעם. ואין כנראה. את חייבת אחת ולתמיד למצוא תשובה, שתהיה פתוחה בה. מה זה כנראה? לא נמאס לך, מה כנראה? נמאס, כן. אז נגמר, אז זהו, אין כנראה. מהיום אסור לי להגיד כנראה. או שאני יודעת, או שאני לא יודעת, או שאני יודעת או שאני לא יודעת. זהו, אין כנראה. מה זה כנראה? אולי. אני צריכה לברר. מה זה צריכה לברר? אז תבררי, לא יגיד מה שתבררי, שבי בחדר. אם אני אגיד שזה אלוהות, אני מרגישה שאני משקרת. נכון, ברור, כי את לא יודעת מי זה מה זה. כי זה גם לא ענה על שום דבר. האלוהות רוצה שאני אשב על כיסא. למה היא רוצה את זה? זה לא ענה כלום. זה כמו, למה אני יושבת על כיסא? כי אני רוצה לשבת על כיסא. זה לא ענה, נכון? לא. גם להגיד, למה אני יושבת על כיסא? כי אלוהים רוצה שאני יושב על כיסא. זה גם לא ענה. אבל למה הוא רוצה שאני יושב על הכיסא? נכון? תסבירי. אפילו אם אני אגיד שזה אלוהים רוצה לשבת על כיסא.